עם גן ודשא. יש גם גן ודשא. כאן אנחנו רואים מרזב, היו נכנסים מים ותעלות. והתעלה ממשיכה פה. בתעלות היו מגיעים המים כנראה עד הבריכה. מבנה בעל 5 קומות, הכל מאבן, הכל מקושט, הכל מאבן אדומה. מלא עמודים, מלא עמודים שמחזיקות ומחזיקים את התקרה. מרשים. נלך, כי אנחנו גלזנו את המתחם, חידושים לא היו כאן, זה חבל הזמן שלנו, זה יפה מאוד, אבל את הדברים הכי יפים ראינו. גם הקומפלקס מאוד יפה, אבל זהו, כבר גלזנו את זה. עלינו על הקומה השלישית של הארמון בין 5 הקומות. כי לא נותנים לעלות הלאה. ומפה אנחנו יכולים לראות מבט מסביב. על יתר הארמונות, והנוף. גנים ונוף. מסביב, רואים שמה, את האגם, האגם המלאכותי. עוד מבט על הגן. צבעוני למדי, עם הסבר. התכנון של המים כאן היה די מדויק. המים היו באים מהמרזבים, דרך תעלות, הצטלבויות.